שלום ילדים יקרים, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עובדים באתר בית הספר ובאתר גלים. אנחנו כותבים בית אל בנים בדף גוגל כמובן, נכנסים תלמוד תורה בית אל בנים, כניסה, שימו לב, כניסה למשתמש רשום, אני כותב סתם איזשהו שם משתמש וסיסמה של אחד הילדים, והסיסמה כמובן תהיה חסויה, אתם לא תוכלו לראות אותה, אני כותב אותה. במידה וזה רק 4 ספרות, אז אני מוסיף 00. במידה וזה בעל 6 ספרות, אז אני לא מוסיף אפסים, פשוט מה שרשום לי. אני נכנס, והנה אתם תראו את שם הילד מופיע. זה אחד הילדים שלנו בבית הספר. אחרי שנכנסתי, אני יכול להיכנס לתרגיל הארצי שביום שלישי, אנחנו כרגע בהערכות מקדימה. מה שעכשיו אני רוצה להיכנס לאתר גלים. שימו לב, כאן יש לנו אתר שנקרא אתר גלים. אני נכנס כאן לאתר. נכנסתי לאתר אני נכנס דרך, אתם רואים את הינשוף הזה? הינשוף הזה זה הזדהות משרד החינוך. רק כאן, לא להיכנס לכניסה שפה, כתוב. גם לא פה, לא לכניסה ישירה. רק כאן, רק דרך הינשוף. אם לא תיכנסו דרך הינשוף, דרך הזדהות משרד החינוך, אתם לא תצליחו. אני מבקש רק דרך הינשוף, הזדהות משרד החינוך. לוחצים. אחרי שלחצנו, כותבים קוד משתמש. הקוד משתמש, זה מה שראיתם שהקשתי, שם משתמש של האתר, זה אותו דבר. עכשיו הסיסמה היא הסיסמה שקיבלתם. אם קיבלתם אותה עם 6 ספרות, אתם מקלידים עם 6 ספרות. אם קיבלתם עם 4 ספרות, תקלידו עם 4 ספרות, לא עם 6 ספרות. מה שקיבלתם במדבקה, או מה שקיבלתם בדף, זה מה שאתם מקלידים. אז עכשיו אתם תבינו שקיבלתי כמה ספרות. 4 ספרות. זאת אומרת, באתר אני הוספתי 00. פה אני לא צריך להוסיף 00, כי זה מה שקיבלתי מבית הספר. כניסה. והנה אתם רואים, הוא מזהה אותי. אלקנה קירעון. קיבלתי את רשותו כמובן, רשות ההורים. שימו לב כמה, כאן יש את הפעמון. הפעמון מראה לי על מספר המשימות שהוא קיבל. אז אתם מבינים שהוא קיבל 3 משימות. אם הוא ילחץ על הפעמון, אז יופיעו לי כאן המשימות. מי הקצה לי את המשימות? המורה שירה טאוב, אני, תומר אלנתן, וגם הרב יאיר הכהן. אני חוזר אל האתר, זה מה שכרגע אנחנו עושים. אגב, ביום שלישי אנחנו נצטרך את אחת המשימות לעשות. הוא הילד פשוט בוחר מה לעשות, מה שהוא רוצה. אבל מה שחשוב גם עכשיו וגם בתרגיל עצמו, חוזרים לאתר. כרגע אין את הסרטון כי אני הכנתי אותו. כאן יש את השאלות. כמה משימות קיבלת לבצע? אז אני כותב יותר מ2 משימות. מי המורה שהכין לך את המשימה? אני כותב את אחד המורים, או את כל המורים שאני רוצה. המורה שירה, אני כותב המורה שירה. אני יכול רק את זה, אני יכול גם לכתוב תומר אלנתן, ומי שאני רוצה. קוד אימות אני חייב כדי לשלוח את הטופס. אני כותב 3, 8, 3, 3, 1, 8. מה שחשוב, זה הכי חשוב לא לשכוח, אחרת לא עשינו שום דבר. שלח טופס. אם לא תשלח את הטופס הוא לא יגיע. שלח טופס, זהו, הטופס נשלח בהצלחה. זה מה שצריך לעשות, הערכות ליום שלישי. ביום שלישי נצטרך גם לעשות את המשימה, ושוב לשלוח את הטופס, זה החלק הכי חשוב. שיהיה לכולנו בהצלחה גדולה.